שלום רב, שמי גולן מאתר הוליסטי. היום אני אומר לכם טכניקה נוספת שעושים עם אבנים חמות. מה שאנו עושים לאחר שהמטופל הסתובב, אנו מבקשים ממנו בצורה יפה, אנא קומי, תתיישבי שנייה 90 מעלות, מה שאנו עושים, לוקחים את האבנים החמות, מניחים בהתאם לגב המטופל לשני צידי עמוד השדרה, שיהיה על הזוקפים שלה. לאחר שהיא תשכב, החום יחדור אל הגב וירכך את השרירים באזור. שימו לב, לאחר שהנחנו את האבנים, אנו לוקחים מגבת ומניחים על האבנים בכדי ליצור מצב שהמטופל לא יתכווה בטעות. לאחר מכן אנו מבקשים ממנה לשכב לאט לאט. שימו לב איך עמוד השדרה נמצא באמצע בין האבנים. לאחר שהנחנו את האבנים והמטופל נשכב, אנו מסדרים אותו ולוקחים את האבנים הנותרות ומניחים מאזור הבטן ומעלה. דבר משחרר את הצ'קרות שיש לנו ומאזן אותן.